שדה הקרב יהפוך לשיבולים, אנשים יפים ימשיכו לרקוד על השבילים, יכתבו כאן עוד שירים ואלפי כלניות יכסו את הכתמים. האירוע הזה הוא בעצם מביא לידי ביטוי את השותפות של תנועות הנוער, של מועצת תנועות הנוער עם הקרן הקיימת. אני שמח שתנועות הנוער בוחרות להיות שותפים לקרן קיימת לישראל. בתחילת הבוקר היינו באתר הנובה, בעצם הנצחנו את כל מה שקרה ב7/10. הסתובבנו באתר שהייתה מסיבה של הנובה, ויצא לי לשמוע עוד סיפורים של חלק מהמבלים שלא שמעתי עדיין, וזה ממש תפס אותי. יש פה איזושהי אמירה של הזדהות בזה שאנחנו מגיעים לפה אחרי תקופה כל כך ארוכה. רק שהפעם הוא באמת יוצא דופן כי הוא משלב בתוכו גם את החיבור של תנועות הנוער לעשייה, לגיוס לצבא, לתרומה לחברה, לשיקום של האזורים שנפגעו. כאן אנחנו נמצאים בעצם בנגב המערבי, אנחנו יכולים לראות שפה רצועת עזה מאוד מאוד קרובה. והאנשים שהיו כאן בעצם ניסו להימלט לכיוון של חלק ממטולה מושבים של אופקים, נתיבות, סעד, זה פה. את כל הצמח, את כל השורשים שלו, כל זה יש פה המון שורשים שלו. אתם יכולים להתחלק לזוגות, אחד מכם יהיה עם הכף, והשני פשוט זה יהיה מי שיהיה עם הצמח. היום הלכנו לנטוע מחדש את יער בארי, וזה היה מאוד מיוחד, כי באמת הרגשנו משמעותיים. זה ממש מיוחד לדעתי, כי לא הרבה עושים את זה ביום-יום, ובסוף זה נותן תוצאה לעתיד, וזה שלנו. אני רוצה להגיד תודה לשותפים שלנו בקק"ל, ואני רוצה ראשונים להגיד תודה לכם על הבחירה שלכם. אתם יכולים למחוא לעצמכם כפיים, מגיע לכם. כמו שהיה ככה יהיה, עברנו הכל, נעבור גם את זה. ככל שאנחנו מטמיעים את הערכים שלנו, של אהבת הארץ, של ציונות, של הכרת הארץ, ככל שאנחנו עושים את הדברים האלה, אנחנו נגיע למדינה חזקה יותר, מדינה טובה יותר, איכותית יותר. שלא משנה כמה חזק הנפילה, תמיד אפשר לקום ולעשות הכל, להתחיל מחדש. לא יפלו בני, זה קטן עלינו. בסוף אנחנו הדור הבא, אנחנו אחראים למה שיקרה, ואם אנחנו לא נבוא וניקח את הצעד הזה של לבוא ובאמת לשנות, אז העתיד שלנו... זה השקעה לטווח ארוך. אנחנו משקיעים בנוער שמבחינתנו יהיה הדור שמנהיג, שמוביל את מדינת ישראל היום. אנחנו מקווים שהשינשינים שלנו ייקחו את הערכים האלו ויפזרו אותם בסניפים, במקומות שבהם הם פועלים. כי בסוף זו הדרך שלנו לחנך.